אתמול נפטר יצחק קרוניה, שהוא היה המנהל של הנוער שלנו 20 שנה. אתמול נפטר הוא היה בקבר שנעשית המשחק, דווקא בשביל יצחק. אולי, שאלה טוב. יצחקה מה שנה הביא פה המון, עשיתי סרט, סרט עליו. צמוד עליו הרבה שעות, הרבה דברים לקחתי ממנו, והוא השאיר אחריו מורשת גם של הרבה שחקנים. הרבה שחקנים שחלקם יהיו הנבחרת, ואחד הדברים שאמרו אתמול על בהלוויה, באמת היה מאוד מרכזי אצלו, זה ש... לפחות היה אכפת לו, השחקנים הגיעו לנבחרת, שחקנים טובים. אחד המשפטים שהוא אמר, ואומר את זה גם בסרט, הוא אמר את זה הרבה בחיים, הוא אמר שחקן, שחקן, קודם כל אדם. ודבר שאני מאמין בו באופן אישי, היה לו הרבה חשוב ששחקנים הגיעו, היו קצינים, אמרו את זה כמו על בהלוויה, היו קצינים בצבא, הצליחו בחיים, היו בני אדם, הרבה לפני הכדורסל. אז המשחק הזה, מבחינתי, זכרו, מכבד אותו, עושה איזו דקה דומייה, ואת המורשת של יצחק אנחנו גם נמשיך הלאה. נעשה איזו דקה דומייה, גם ההורים. Yeah.